לחזור לעבר, בוא תגיד מה אפשר לעשות עם מחר. אין, המעבר דירה הזה בא לי טוב. רחוקה חיפה הזאת. קמתי כמו ניגר ב5 בבוקר, רק כדי לנסוע שעתיים לעבודה. גמר אותי לגמרי, אחונה. אבל זה כלום. לא ראיתי בית בכלל לפני 4. אפילו פעם אחת לא הספקתי להודתה. רק לשידור החוזר הספקתי, וזה תמיד נופל על גיא פינס. יש עוד מלא מה לארוז. ארזנו את המטבח, ארזנו את המצעים, אבל יש עוד בגדים לארוז, כל הבית בבלגן. אוי, איתי, אולי תעזור קצת, מאמי. איתי, עזוב את הסמארטפון, פשוט תארוז. מה עושה? עם זה אני צריכה להתמודד. אני ארוז את זה לבד אחר כך. כמדומני היה זה פרידריך ניטשה שאמר, ימים רבים מדי אצל הבדידות ישבתי ושכחתי את השתיקה. המשפט הזה מגלם בתוכו בעיניי באופן חד את העגומיות שבחיי האינטלקטואל, השיטות האינסופי ברבדיו העמוקים של מוחו שלו עצמו, ללא רע ללוותו במסע אל החוכמה הטהורה. אני כקהלת לפניי נתתי את ליבי לדרוש ולטור בחוכמה, אך המסע בודד, בודד ומפרך. אוקיי, על פי חוק רכישת מקרקעין, תשייג, נוסח משולב, אפשר להכשיר באופן רטרואקטיבי הפקעה של קרקעות בעיקר של ערבים. החוק קבע שאם הבעלים נמצא בישראל בעת ההפקעה. יואו, בדיוק סיימתי לראות את העונה השנייה של The Grassy Heights Junior Year. סדרה אדירה! ממחיש את ההתבגרות של נער בפרברי טורונטו, שזה בדיוק מה שעבר עליי בחדרה, רק בלי מדע. וואו, קייטלין הזאת לוהטת! אגב, קייטלין, שעה אני מנסה להיזכר מאיפה היא מוכרת לי. על פי סעיף גדול 3, סעיף קטן ט', סעיף פצפון י' סופית, הפיצוי בכסף ניתן בהתאם להערכת שמאי ממשלתי בדבר שווי הקרקע ב-1 בינואר 1950. נכון לפרק סוף העונה של בנות גילמור, בעונה 2, אורי ואמא שלו הולכות לקנות הגיעה במזח, אז קייטלין היא המוכרת. אני גאון. מה היא הקניקייה? הנה לך תרגיל פשוט בחשבון לגיל הרך. איתי הולך לאימון אצל רועי גרין. באימון איתי לוקח את רגל שמאל לאף ועומד 5 דקות בתנוחת הכלב. בחזור איתי מנשנש חומוס, מחליק לאפה, תואם חצי מנה סביח ומקנח בקרמשנית. כמה קילוגרם איתי ירד? הכסילות של בן אבת המרדות הזה מעבירה אותי על זנבי. ממי, נכון רזיתי? נראה לי 94, בבוקר אפילו 93. מה אוכלים היום? בא לי שניצל. אוף, יש מים חמים? אני עייף. 10 קווים של כאב ירדו על העולם. 9 מהם נחתו עליי כשהרופא הארור הזה ניסה לאתר את האשך שלי ללא הצלחה ופתח לי חצי בטן. ואחד כל לילה מחדש כשאיתי מאיר אותי עם הנחירות שלו. כמדומני היה זה סוקרטס או שמא תלמידו אפלטון
שאמר, הצדק אינו אלא תועלתו של מי שחזק יותר. הייתי מצפה מצמד האינטלקטואלים דניקולו האלה לדעת מהיכן משתין החתול ולחוס על מבושי האהובים והקטנים. על איתי להודות לי ששמרתי על פסון ולא השבתי לו כגמולו, על אף השיניים המחודדות שלי. הרי לא יאה שמשכיל כמוני ירד לרדידות הנלוזה הזו, ולאחר כל זאת היצור הבזוי הזה עוד מונע מחתול את תענוגתו הבסיסית ביותר לשינה ערבה. אם להתגבר על הבושה, רק אוסיף שהוא מקפיד לנפוח לעברי בכל מחצית השעה, ואומר לכם כך, יבוא יום ולא אצליח עוד להבליג. נקמה היא מנה המוגשת קרה, והחילזון מן השפן. ומה שאדיר זה שבאותו פרק אמא של רורי קונה רכב מהשחקן הזה שהיה בן דוד של ג'ייטי בצער גידול בנות בפרק 32. אני שולטת! גרגי! בוא לאמא, איזה חתול חמוד! בוא מתוק, קוצ'ו קוצ'ו! תגיד שלום למצלמה, תגיד שלום למצלמה, חתולי חמוד! All you have to do is call my name and I'll be there on the next train. Bringing me, I will follow anywhere that you take.